בתחילת שנות ה-80 אני עשיתי מעשה שלא יעשה. למרות כל האיסורים הצלחתי איכשהו להיכנס לתוך לבנון ולהופיע שם בפני חיילי צה"ל בערי השוף. זה היה מסע הופעות מסוכן, הזוי, שבעקבותיו כתב לי אהוד מנור את השיר הביתה. 1,216 חיילים נהרגו במלחמה הזו. לזכרם ולזכרו של בן דוד שלי, סגן ישראל ארזי, לוחם בסיירת צנחנים, בן קיבוץ דן, שנפל בפעולת כרם. השנים חולפות, השנים קוטפות.